תודה רבה לזאב ז'בוטינסקי. ארי ז'בוטינסקי אהב מאוד את שירי נעמי שמר, הוא גם אהב מאוד את שירתה של שולי נתן. שולי נתן תלווה את הערב בשיריה, ואני מזמין אותה עתה לביצוע של מקבץ ראשון של שני שירים. בבקשה. ערב טוב לכולם. אחרי המילים הכל כך מרתקות האלה, מצטיירת דמות, אני לא הכרתי אותו, אבל של אדם מיוחד במינו. אז אני אשמח להקדיש לו, לזכרו, את מילותיו המופלאות של דוד המלך, מי האיש שחפץ חיים. במזמור התהילים הזה יש את כל המרכיבים, גם את השאיפה ליושר, גם את השאיפה לשלום. ומכיוון שאני מאוד מאוד מזוהה עם ירושלים, למרות שאני כבר מתגוררת הרבה שנים ברעננה, שלא ברצוני בדיוק, ואנשים מצפים גם שיהיה לי רפרטואר גדול לירושלים, זה התחיל עם שיר אחד כמובן, ובמשך השנים נוספו עוד הרבה. אז בואו נלך בהיסטוריה קצת אחורה לתחילת המאה ה-20, שנות ה-20 ה-30 בירושלים,
אין עבודה, אין כסף, יש מחלות, יש עוני והרבה הרבה מאוד צרות, אבל הרוח החלוצית ישנה גם היא. ואצל מי? אצל אגודת החוצבים, שמאוד מקווים שיהיו להם שני ימי עבודה בשבוע. תודו שהמצב היה אז הרבה יותר קשה מאשר היום. מבחינה כלכלית אני מתכוונת לפחות. כשרי סבא תהי חוצבת בחצות בסדר.